אתמול פרסמתי פוסט באינסטגרם על החשיבות של מדיניות ביטולים, עד כמה חשוב להגדיר אותה ואיך לעשות אותה. אתם יודעים מה קורה במקרה שמישהו קובע ולא מגיע למפגש ושצריך להתארגן על זה מראש וכולי. היו הרבה תגובות לפוסט הזה, אז יכול להיות שאני גם אקליט על הנושא הזה פרק, ובמסגרת זה אני הצעתי לאנשים לראות את דף המדיניות שלי כדי שהם יוכלו לקבל השראה, ואולי בכלל זה יעזור להם להתיישב ולעשות את הדף שלהם, כי המהלך הזה הוא מאוד חשוב. עכשיו אצלי בקליניקה הדף הזה מוגדר כטופס כניסה לקליניקה, יש בו פרטים גם על מדיניות הביטולים, איך להתכונן למפגש, מתי צריך להודיע על ביטול, כל מיני דברים כאלה. במסגרת זה גם כתוב מה עלות המפגשים, איך משלמים. שמתי את זה על גוגל פורם, אני מחתימה את האנשים לפני המפגש הראשון, כדי שהכל יהיה בשקיפות, הכל יהיה ברור, הכל יהיה ברמת הנאמר, שאני לא אשכח להגיד דברים, שאנשים לא יגידו לי כן אמרת, לא אמרת. יש דברים שממש ממש ממש חשוב שהם יהיו מסודרים. אז בגלל שדיברנו על העניין הזה, שלחתי לאנשים את הדף שלי שיקבלו השראה. ופתאום בערב, מישהי שראתה את הדף, שלחה לי הודעה, זאת העלות שאת גובה עם שני סימני קריאה, ואנשים גם מגיעים עם 4 סימני קריאה. האמת שהמטרה שלי בלהראות את הדף הזה לא הייתה לפתוח עם אנשים שיחה על עלות המפגשים איתי, אלא על מדיניות הביטולים בקליניקה ועל להראות את הטופס הזה. אבל אם כבר זה הגיע לפתחי, אז למה שלא נעשה גם עם זה קצת עבודה? עניתי לה שכן, אנשים מגיעים ומקבלים שירות מעולה שהם מעריכים. היא ענתה לי תודה, עם כמה נקודות כאלה אחרי, ושהיא לוקחת 150 שקלים ובקושי באים או משלמים. ואז, כמו טטריס של החיים, התחברו לי שוב מול העיניים כל הנקודות שמרכיבות את הקליניקה שלי, מהיום שהיא נולדה ועד היום, וכל התהליכים הרגשיים שעברתי ואני עדיין עוברת איתה. כי גם אני הייתי במקום הזה. מה זה המקום הזה? וחשוב לי להגיד שמרגע זה אני לא מדברת בכלל על האישה שכתבה לי. אני לא מכירה אותה, אני מאוד מעריכה אותה ואת זה שהיא כתבה לי בפתיחות כזאת, אני לא יודעת כלום עליה, אבל מפה והלאה, אני אדבר על עצמי ועל הדרך שלי, ועל מה המסר שלה הזכיר לי אצלי. נדבר על האמונות שלי, שלאורך השנים שלי כמלווה מטפלים, אני רואה שהן די נפוצות. והקשיים שאני פגשתי, שאני רואה שהם ממש מככבים בעולם המטפלים. לפני שאני אמשיך, אני רוצה להציג את עצמי. למי שאולי לא מכיר, אולי זה הפרק הראשון שלו. אני שלי, הבן הגדול שלי בן 20, ולפי הגיל שלו אני יודעת כמה זמן יש לי את הקליניקה שלי, כי פתחתי אותה כשהוא היה בן שנה. הבן שלי נולד עם שיתוק מוחין. זה הביא לחיים שלי צורך בהתפתחות אישית מואצת. הניסויים שלי הביאו לחיים שלי צורך בהתפתחות אישית מואצת. הבית שגדלתי בו הביא לחיים שלי צורך בהתפתחות אישית. היא לא יכלה להיות מואצת, אבל היא הייתה צריכה להיות מסיבית. אבל שום דבר מאלה לא דרש התפתחות אישית כמו הקליניקה שלי. הקליניקה שלי, שלנו, היא המקום שבו אנחנו צריכים להביא את עצמנו, להכיר ולהעריך את החוזקות שלנו, לגרום לאנשים להכיר אותנו ולבחור להגיע אלינו. וכל זה דרש ממני את עבודת ההתפתחות האישית הכי משמעותית בחיים שלי. ובתוך זה יש גם את הסיפור עם כסף, שבשורה התחתונה זה אף פעם לא היה כסף, אלא ערך, האמונה שאני מספיק טובה, שיש לי מספיק מה לתת, שיש לי אולי אפשרות לתת יותר, שאני יודעת לתת משהו ייחודי ולבקש כסף תמורת זה. כל העניין הזה יפגיש אותי שוב ושוב ושוב עם אמונות מגבילות, עמוקות, ופסטיבל מספר סיפורים שאני מעולה בלספר לעצמי. אבל אני גם מעולה אחרי שאני מספרת את כל הסיפורים האלה, בלעשות עם זה את העבודה, ולנסות עד כמה שאני יכולה לפרק ולתקן את האמונות המגבילות שלי. אז כשקראתי את ההודעה של האישה הזאת, פתאום הדרך הזאת שעברתי הייתה לי שוב מול העיניים. כל המכאובים, הקיבוצים, הספקות. כל פעם שהתקנתי עלות בקליניקה, לקח לי חודשים, באמת, חודשים,
ואני מספרת לכם את זה כי מסביבי תמיד היו אנשים שלא הייתה להם את הבעיה שלי. יש לי חברה עצמאית, שמהיום הראשון שלה כעצמאית, היא ידעה לדרוש כסף על העבודה שלה. אף פעם היא לא נתקלה בבעיות כמוני. ואני מודעת לזה היטב שיש אנשים שכל מה שאני אדבר עליו בפרק הזה, לא נוגע להם בשום צורה. אין להם ולא היו להם לעולם את האמונות המקבילות שנדבר עליהם בפרק הזה. ואני רוצה להגיד תודה לאנשים האלה, כי לאורך הדרך, ככל שראיתי אותם, ככל שראיתי שיש אנשים שיכולים לחיות ולעבוד בתור עצמאים, בלי האמונות המקבילות כמו שיש לי, הבנתי שהבעיה היא בי. וזה אומר שאם הבעיה היא בי, זה אומר שאפשר לתקן את זה. זה אומר שזה לא ככה זה. וזה משהו שלמדתי לאורך החיים שלי כמטפלת. אם יש משהו שמפחיד אותי, עוצר אותי, מעכב אותי, זה כי אני למדתי שזה צריך לעכב אותי, להפחיד אותי או לעצור אותי. ואם יש מישהו שיכול לעשות את הדברים בלי שזה יפחיד אותו, או יעצור אותו, או יעכב אותו, זה אומר שזה סימן שאפשר לעשות את הדברים גם בלי. ולכן אני לוקחת מהאנשים האלה שאין להם את הבעיות המון השראה, והם כמו איזה מצפן בקשר לעניין הזה. אז היום, כשעלות המפגשים איתי בקליניקה, היא לא נגישה כמו שאומרים, היא לא לכל אחד. חשוב לי להגיד לכם שעברתי דרך ארוכה עם זה. זה לקח לי שנים. לא רק לתקן את האמונות המקבילות שהיו לי, אלא גם לוודא שאני באמת ברמת מקצוענות גבוהה מאוד. ויש מסר לגבי כסף שאמרתי פה באחד הפרקים הקודמים. אם הבעיה שלכם היא שאתם גובים מחיר גבוה מדי לרמה המקצועית שלכם, או נמוך מדי לרמה המקצועית שלכם, אני מעדיפה שתהיו במקום שגובה עלות נמוכה מדי. וכל מה שנצטרך זה רק להעלות את תחושת הערך שלכם עבור עצמכם, כי זה באמת החלק הכי קל. לכן גם בפרק הזה אולי יעזור לכם לעשות קצת עבודה ולהתקדם. ועוד משהו, לפני שנתחיל את הפרק הזה, למרות שנראה לי שכבר התחלנו אותו, אני לא חושבת שכולם צריכים לגבות מחיר כמוני, או כמו שאמרתי, בנגישות כמוני. עלות המפגשים איתי מייצגת את הערך, את המקצוענות, את הניסיון, המוניטין, הביקוש, ואת הרצון והפניות שלי לגבי קליניקה. כל אלה הם פקטורים מאוד אינדיבידואליים, ואני חושבת שממש לא כדאי להשוות את העלות שלכם לעלות של מישהו אחר. במקום הזה זה ממש חשוב לעשות עבודה אישית סביב התמחור, באמת שעבודה אישית זה הדבר הכי חשוב. כי בדיוק באותו הקשר אני יודעת להגיד לכם שעלות ההשתתפות בכיתת המטפלים שלי נמוכה בצורה משמעותית ביחס לקורסים אחרים שיש בשוק, שנותנים בהם חצי ממה שאני נותנת. אבל זה כי אני קבעתי את העלות לא רק ביחס לערך, או לתחושת הביטחון שיש לי, או להבנה של עד כמה הכיתה שלי מעולה. יש עוד גורמים ופקטורים שנכנסים לשיקולים שלי, וכשלקחתי תוכנית ליווי עסקית לפני כמה שנים, ואמרו לי את הסכום שכדאי לגבות עבור המרינדה, שהוא בערך כפול ממה שהוא עכשיו, ידעתי באותו הרגע שזה הזמן לסיים את הליווי הזה, כי הם לא לוקחים בחשבון אותי כאדם מתפתח וגדל בתוך התהליך הזה. ועכשיו אפשר להתחיל את הפרק שכבר התחלנו. בואו נדבר רק בכמה דקות, כדי שזה לא יהיה החלק המרכזי של הפרק, על למה לא כדאי לכם לגבות עלות נמוכה מדי עבור המפגשים איתכם, ואני אגיד את זה בנקודות. העלות שאתם גובים בקליניקה שלכם מייצגת את האמונות שיש לכם או על כסף, או על העבודה שלכם, או על הערך שלכם. אם אתם גובים עלות נמוכה, נודף מכם מסר תת-הכרתי שיש לכם אמונות מגבילות על כסף, או על העבודה שלכם, או על הערך שלכם. תבחרו איזה מהם אתם רוצים שהקהל הפוטנציאלי שלכם יקלוט. ובכל מקרה, הקהל הפוטנציאלי שקולט את זה, לא יבוא אליכם לקליניקה. אני יודעת מניסיון שאפשר לנסות לטשטש את כל אלה
עם סיפורים על כסף, שכסף זה לא הכל, וחשוב לי להגיש עזרה, וחשוב לי להיות הוגנת, שטיפול צריך להיות נגיש לכולם, וכל מיני מסרים כאלה שרק לבעלי האמונות המקבילות נשמעים טוב. אנשים שאין להם אמונות מקבילות בנושאים האלה, תוך דקה יורידו אתכם מרשימת המטפלים הפוטנציאליים עבורם. כי זה יעביר להם מסר של או שהיא לא מספיק מקצועית, או שהיא לא מספיק מעריכה את עצמה, או שהיא חסרת ניסיון. וכשלאנשים יש בעיה שהם באמת רוצים לפתור, הם רוצים שהטוב ביותר יטפל בהם. וכשאתם גובים עלות שהיא נמוכה מדי, העלות שלכם לא מספרת שאתם הטובים ביותר. היא גם לא מספרת שאתם בכלל טובים. עלות נמוכה מדי מספרת על האמונות המקבילות שלכם. והנה, אתם כבר לא נגישים לכולם כמו שחשבתם. אתם נגישים רק למי שלא מוכן או לא יכול לשלם עבור הטיפול שלו. וזה בסדר. אלה גם אנשים ראויים לגמרי. אבל אז רק בבקשה להגדיר טוב את הדברים. חשוב לי להיות נגישה לאנשים שלא יכולים או מוכנים לשלם עלות עולמת על הטיפול. אם זו המטרה שלכם, הכל בסדר, זה שלכם לגמרי, אני לא נגד זה, אבל תזכרו שאלה הגדרות שחשוב מאוד שנגדיר אותם בהכרה מלאה, שאנחנו חושבים על קהל היעד, שאנחנו רוצים שיגיע אלינו לקליניקה. בגלל שעברתי את הדרך הזאת על אמונות מקבילות, על כסף, על ערך ועל העבודה שלי, אני חושבת שיש אנשים ששומעים את מה שאני אומרת עכשיו, וזה ממש מעצבן אותם. שלי שלפני כמה שנים הייתה עכשיו סוגרת את הפרק, ואני רוצה לבקש מכם שלא תעשו את זה. הייתי רוצה שתכירו אותי ותדעו שכל מה שאני אומרת פה בפודקאסט ובכלל כל מה שאני מלמדת, אני אומרת מניסיון. לפעמים זה ניסיון של מטפלים שאני מלווה, אבל בייחוד זה ניסיון אישי שלי. אני יודעת מה זה אמונות מקבילות, ועד כמה הן הדבר שמייצר לנו את המציאות. וביחד עם זה אני יודעת שמי שעכשיו אולי מתעצבן, אולי מתגרד, אולי חושב שאני אומרת דברים של מתנשאים, זה בדיוק מי שממש ממש צריך לשמוע את הפרק ולעבור את הדרך הזאת. מי שלא מתעצבן וכל המסרים שלי עד עכשיו עוברים לו חלק, כנראה מבין ומרגיש שמה שאני אומרת זה נכון. אולי זה מעלה לו נוסטלגיה לדרך שהוא בעצמו פעם עבר והוא מאזין עכשיו בחיוך. הסיבה השנייה שאני חושבת שלא כדאי לגבות עלות נמוכה עבור מפגשים איתנו, היא כי רוב המטפלים שאני מכירה, מטפלים גם עבור הפרנסה שלהם. אז נגיד את זה ככה, כשהמטפל מתפרנס מהקליניקה שלו, הוא לא יכול לגבות עלות נמוכה, כי אז הוא צריך לעשות המון טיפולים, ואז הוא מעלה בצורה משמעותית את הסיכוי שלו לשחיקה, ואז לא תהיה לו קליניקה ולא תהיה לו פרנסה. אני רוצה להציע לכם ולחבר אתכם לדבר הזה שנקרא מחיר השוק. אם אתם גובים עלות נמוכה, כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה לעלות למחיר השוק. תנצלו את זה שיש מחיר שוק ואל תגבו פחות. יש מטפלים שלגבות את מחיר השוק פשוט עושה להם חצי הדרך מבחינת הקושי שלהם לתמחר. אבל חשוב לי להגיד שזה לא במקום לעשות את כל העבודה על האמונות המקבילות שצריך לעשות, מכיוון שבשביל שאנשים יגיעו אליכם לקליניקה צריך גם לשווק אותה, ואי אפשר לשווק אותה בלי אמונות מקבילות. אז הפעם בפרק הזה אנחנו מדברים על כסף. תלכו, תעשו את העבודה שלכם על אמונות מקבילות, על עצמכם, על הערך, על המקצועיות, הכל, כן, כן, כן. אבל עד שזה יקרה, תעלו את העלות שלכם למחיר השוק. תתחילו מזה. עכשיו אני יודעת שיש מטפלים שלא נכנסים לקליניקה מתוך צורך של פרנסה, יכול להיות שיש להם עבודה אחרת, יכול להיות שיש להם הכנסה אחרת. גם לאנשים האלה חשוב לא לגבות עלות נמוכה, בדיוק מאותן סיבות שדיברתי עליהן מקודם. בשורה התחתונה, כסף זה לא הכי חשוב. הכי חשוב שנדע מי אנחנו, מה יש לנו לתת, ועם מי אנחנו רוצים לעבוד, ונתמחר בהתאם. אם בא לכם לעבוד עם אוכלוסיות בסיכון, תתאימו את התמחור. אבל שימו לב, אל תקישו. אל תקישו שאימהות חד-הוריות לא יכולות לשלם על הטיפול שלהם. אל תקישו שחולי סרטן לא יכולים לשלם על הטיפול שלהם. אל תקישו שחיילים משוחררים לא יכולים לשלם על הטיפול שלהם. אל תקישו שאוכלוסיית הגיל השלישי לא יכולה לשלם על הטיפולים שלהם. כל מה שאמרתי עכשיו, עשיתי, טעיתי, נפלתי, חוויתי וראיתי.
בכל גזרה של מטופלים יש את האנשים שלא יכולים ולא מוכנים לשלם על הטיפול שלהם, ויש אנשים שממש שמחים לעבוד עם אנשים שהם הטובים ביותר. הסיבה השלישית שאני חושבת שלא כדאי לכם לעבוד לאורך זמן בעלות נמוכה, היא כי אתם מעבירים מסר לעצמכם. לא לקהל הפוטנציאלי כמו שדיברתי מקודם, אלא לעצמכם. אני זוכרת את עצמי. היא יודעת שהעלות שאני גובה נמוכה בהרבה מהעלות של קולגות. יכולתי לנסות לעטוף את זה בעטיפות של צלופן וסיפורים וכל מיני כאלה הסברים ללמה זה ככה, אבל בלילה במיטה זה הציק לי. לפעמים זה גרם לי לשאול במה הן יותר טובות ממני, והאמת שזה הוביל אותי לחשוב שכנראה אני טובה פחות, שזה נורא, אז אני אגיד את זה עוד פעם. לפעמים זה גרם לי לשאול אם הן גובות יותר, הן כנראה יותר טובות ממני, וזה אומר שאני כנראה טובה פחות. לא רק שזה הוריד לי את תחושת הערך העצמי ותחושת המסוגלות שלי בקליניקה, זה גם שלח אותי לקורסיאדה הידועה לשמצה. ללמוד עוד ועוד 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 ועוד, רק בשביל שיהיה לי את הביטחון להעלות את העלות המפגשים איתי למשהו הולם, למה שכבר גם ככה היה ממש אחלה. ובאמת שלפעמים כל העניין הזה הכניס לי גלים של תסכול. לפעמים חשבתי שהקולגות שלי, אלה שהן יודעות לגבות עלות כמו שצריך, תופסות תחת או מתנשאות. ובמקום להרים את עצמי למעלה, שימרתי את הפער שהיה בינינו. פער לחלוטין לא מקצועי, אלא פער שישב על ערך עצמי. וחבל. אז אם אתה יודע שהעלות של המפגשים איתך נמוכה מתחת לעלות המחיר השוק, אל תספרו לעצמכם שזה סבבה. לכו תעשו עבודה רגשית על זה. אם תעשו עבודה רגשית על זה, ותנקו את האמונות המקבילות, ותהיו מחוברים חזק לתחושת הערך העצמי והמקצועי שלכם, ואחר כך תחליטו שאתם רוצים להמשיך לעבוד בעלות נמוכה, נהדר. אני איתכם. אבל רק אם עברתם את העבודה הרגשית סביב זה. ועכשיו אני רוצה להתייחס לכמה אמונות נפוצות סביב לגבות יותר כסף עבור הטיפולים איתנו, להתייחס אליהם, להציף אותם ולתת עליהם מענה. אז הדבר הראשון שאני מכירה ואני שומעת הרבה, מה שנקרא עטיפת הצלופן שאני מכירה מנצנצת, כסף הוא לא הדבר הכי חשוב. העזרה היא מה שבאמת באמת חשוב. אז המשפט הזה הוא נכון. כשאני עוברת ברחוב, ופתאום מישהו צריך משהו, נופל או במצוקה, אני ממש ממש רוצה ושמחה לעזור לו, ואני חושבת שהעזרה היא מה שהכי חשוב. אבל לא כשאני הופכת את העזרה שלי לפרופשיונל, למקצוע. כשהמקצוע שלי הוא עזרה, אני לא יכולה להגיד שכסף הוא הכי חשוב, והעזרה זה מה שהכי חשוב. בגדול, אם נחשוב על זה רגע, הרי כל בעל מקצוע עוזר. עורך דין עוזר לנו כשאנחנו צריכים אותו, רופא עוזר לנו כשאנחנו צריכים אותו, מוכר בטמבוריה עוזר לי, שאני צריכה אותו, במכולת עוזרים לי, אז למה כשאנחנו נכנסים לקליניקה העזרה היא יותר חשובה מהכסף? אני אגיד לכם איפה אני חושבת שזה נופל לעניין הזה של העזרה, כי אני חושבת שבטעות גם מטפלים וגם אנשים שהם לא מטפלים, משווים את העזרה של מטפל לעזרה של חבר. בוא נהיה אוזן קשבת, או אולי לעזרה של אימא. כי חבר ואימא, הם לא לוקחים כסף על העזרה שלהם. הם שם בשבילך, הם מקשיבים, הם מחבקים, הם מרימים, הם מכילים, כל הסיפורים האלה. אבל אם העזרה שלכם, כמו של חבר, או כמו של אימא, באמת, אל תגבו עליה כסף, כי זה אומר שאתם לא עובדים מקצועיים. או שתגבו כסף על להיות חבר, או תגבו כסף על להיות אימא של מישהו שאתם לא באמת חברים שלו, או לא אימא שלהם. מה שנקרא, תגבו כסף על להיות חבר או אימא להשכרה. מטפלים מקצוענים יודעים שמה שיש להם לתת שונה מאוד מעזרות של חבר או אימא. וצריך לשים לב לעניין הזה. אני אגיד עכשיו משהו שאני קצת לא נעים לי להגיד אותו, אבל אני בטוחה שאני צריכה להגיד אותו. אם אתם מרגישים שהעזרה שלכם היא כמו עזרה של חבר או כמו של אימא, צריך לעשות מקצה שיפורים במקצוענות. אז אם נחזור רגע למשפט הראשון, כסף זה לא הדבר הכי חשוב. אני טוענת שכסף
באמת הוא לא הדבר הכי חשוב. אני אפילו טוענת שאסור שכסף יהיה הדבר הכי חשוב, כי זה יפגע לכם במקצועיות. מבחינתי, משמעות זה הכי חשוב. עניין, סקרנות, הם יותר חשובים מכסף. וכבר ראיתי איך אנשים מוכנים לשלם לי על מפגש שאני לא רציתי לקיים, כי לא עניין אותי מספיק להיות שם. וכן, זה קרה לי רק כשהייתי במקום פריבילגי של מוניטין וניסיון, לא קודם. בסדר? אני שמה את זה על השולחן. אז כסף הוא לא הכי חשוב, אבל זה לא אומר שהוא לא חשוב. וזה לא אומר שמטפלים אמיתיים לא עושים את העבודה שלהם בשביל כסף, או גם בשביל כסף. למה לא? יש בכלל אדם שנכון לו לעשות דברים עבור סתם אחרים, שוב ושוב ושוב ושוב, מבלי לקבל איזה תמורה? בואו נסדר את זה ככה. אני יודעת שהיום יש מין מחשבה כזאת, שכשמחפשים עבודה, אז מחפשים איך את העבודה, כאילו, יש מין שיטה כזאת של לחפש עבודה, איך נמצא את העבודה שתכניס לי את הכי הרבה כסף, אבל זו טעות. הדרך הנכונה למצוא עבודה, היא למצוא את הדבר שאני הכי טובה בו, הדבר שמתחבר נהדר עם הכישורים שלי, עם החוזקות שלי, הדבר שאני מאוד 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 נהנית לעשות אותו, ואותו להפוך לעבודה. ומטפלים שלרוב מגיעים אליי, הם מטפלים, שלטפל זה הדבר שהם עושים הכי טוב. זה הדבר שמתכתב הכי טוב עם החוזקות שלהם והכישורים שלהם והרצון שלהם והתשוקות שלהם, ולכן הם צריכים להפוך את הטיפול לעבודה שלהם, ושזה לא יישאר התחביב שלהם, כי לטפל זה גם לא תחביב, זה מקצוענות. מקווה שהנקודה הזאת עשתה לכם סדר. בואו נעבור לנקודה הבאה שאני שומעת אותה הרבה, גם אני השמעתי אותה לעצמי לא מעט. מחיר גבוה למפגש זה לא לכולם. אני רוצה להיות נגישה לכולם. קודם כל, אתם אף פעם לא תהיו נגישים לכולם. תמיד יהיה מישהו שלא יוכל לשלם את מה שאתם דורשים. מעבר לזה שנגישות היא לא רק לכסף. אתם לא תהיו נגישים לכולם, כי לא כולם חושבים שטיפול זה משהו ששווה לשלם עליו. יש אנשים שחושבים שטיפול זה בכלל משהו שהם לא צריכים או לא רוצים. אתם לא תהיו נגישים בגלל המקום הגיאוגרפי שבו אתם נמצאים, אתם לא תהיו נגישים בגלל שעות העבודה שלכם, אתם לא תהיו נגישים בגלל הרבה סיבות. אז בואו קודם כל נפסיק לחשוב את המחשבה הזאת, שכמטפלים אנחנו צריכים להיות נגישים לכולם, כי זאת מחשבה שהיא פורצת גבולות בצורה אכזרית. אבל אם נחזור לתוך העניין הזה של כסף, והמחשבה שהטיפולים שלכם צריכים להיות נגישים לכולם סביב כסף, צריך להפסיק עם זה. אני אגיד לכם איפה טיפול נגיש לכולם. בבית חולים ובקופת חולים. בבית חולים ובקופת חולים, הטיפול נגיש לכולם. או אתם יודעים מה? או במוסדות ציבוריים, התפתחות הילד, מקומות כאלה. נתחיל מזה חשוב להגיד שאנשים משלמים כל החיים, כדי שקופת החולים תהיה נגישה להם ברגע שהם צריכים. אז אם יש לכם בקליניקה הפרטית שלכם תוכנית לגבות דמי מנוי חודשי לכל החיים האנשים, ואז כשהם צריכים, במיוחד אתכם, לקחת על זה, על המפגש מחיר מסובסד, יאללה, לכו על זה, יכול להיות שזה יעבוד לכם. אבל אחרי שגמרתי עם הבדיחה הזאת, בואו נחזור למקומות שבהם העבודה שלנו כמטפלים נגישה לכולם. זה מה שאתם רוצים? אם זה באמת מה שאתם רוצים, להיות נגישים לכולם, לכו לעבוד במוסדות האלה. באמת אני אומרת, לא בזלזול. כשעובדים במוסדות ציבוריים, מנתקים לגמרי את הערך שאתם נותנים, את ההשקעה, את הנשמה, את הכל. מנתקים את הכל לגמרי מכסף. יש משכורת, מקבלים אותה בסוף החודש, תעשו יותר, תעשו פחות, תקבלו תמיד את אותו שכר, תהיו חולים, יש לכם ימי מחלה, אם אין לקוחות בבית חולים או בקופת חולים. אני צוחקת שאני אומרת את זה. עדיין תקבלו את אותו כסף, לא כמו קליניקה פרטית. אם יש עומס לקוחות ואתם צריכים להיקרא, אתם עדיין תקבלו את אותו כסף. תמיד ייכנס לכם כסף. הוא לא יהיה עולם בשום צורה עם מה שאתם נותנים, אבל זה המחיר שמשלמים על זה שרוצים לנתק את הכסף מהערך. נגיש לכולם יש רק במוסדות ציבוריים. אם אתם בקליניקה פרטית ועוד לא עברתם למקום ציבורי ואתם רוצים להמשיך להישאר בקליניקה פרטית, יש לי כמה שאלות שכדאי לכם לשאול את עצמכם.
למה אני רוצה להיות נגישה לכולם? כי מה זה יגיד עליי? ומה זה אומר עליי אם אני לא נגישה לכולם? מה שיעלה בתשובות אלה אמונות שצריך לטפל בהן. מה המחיר של להיות נגישה לכולם? אבל מה המחיר באמת? ותשלחו איזה חצית עין לרופאים, לאחיות, לפיזיותרפיסטים, לכל האנשים שעובדים במוסדות הציבוריים, ותשאלו, מה המחיר של להיות נגיש לכולם? השאלה השלישית בהקשר של להיות נגישה לכולם, תשאלו את עצמכם, האם הקליניקה שלי, שבה אני יושבת אחד על אחד, זו באמת הדרך הכי טובה להיות נגישה לכולם? ואני רוצה להראות לכם איך אני עניתי על השאלה הזאת. אז הנה, אני לא אשב בקליניקה שלי, אחד על אחד, לליווי אנשים בתהליכים רגשיים, מתוך מקום של רצון להיות נגישה לכולם. בקליניקה שלי, אני לא נגישה לכולם. אבל, בפודקאסט הזה, אני ממש נגישה לכולם. או בכל אופן, לכל מי שמכיר את הפלטפורמה של פודקאסט. בסדר? זה לא עולה כסף, אפשר להקשיב לזה בכל שעה, אפשר להקשיב לזה 200 פעם, מתי שרוצים, זה לא דורש מאף אחד שום דבר, וכשאני מקליטה את הפודקאסט, זה החלק שבי עונה על הרצון להיות נגישה לכולם. אתם יודעים שאני גם משלמת כסף כדי להיות נגישה לכם. אז כן, כן, שהפודקאסט שלי יקודם וישווק, ואתם תשמעו על זה, אני עובדת כדי להזכיר לכם שיש פרק, ולפעמים אני עושה קידום ממומן לפרקים, בלה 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 בלה. זאת ההזדמנות להגיד שאם אתם מערכים את הפודקאסט שלי, אז תיתנו לו איזה 5 כוכבים כאלה, או איזה ציון, כמו תלוי בפלטפורמה שאתם מקשיבים, כי זה יעזור לי להגיע יותר לאנשים, ולשלם פחות על זה שהפודקאסט יגיע לאנשים. אבל כן, כשאני עניתי על עצמי למה חשוב לי להיות נגישה, ומתי חשוב לי להיות נגישה, ואיך הדרך שהכי טובה לי להיות נגישה, הבנתי שבקליניקה אני לא אהיה נגישה לכולם, אבל בפודקאסט כן. ובמרינדה גם. גם המרינדה שלי, כיתת המטפלים שלי, שאני לא חושבת שהיא ב2.5 שקל, אבל היא בהחלט ביחס לעלות הקורסים האחרים שיש בשוק, היא בהחלט נגישה להרבה יותר אנשים. וזה משהו שלגבי המרינדה חשוב לי. אז הנה נתתי לכם כמה שאלות לדבר ולחשוב לגבי הנגישות שלכם, ושהיא לא תהפוך לאמונה מגבילה לגבי הכסף שאתם גובים. המחשבה הבאה, האמונה המקבילה, שאני רואה שמייצרת בעיה לגבי כסף, ומייצרת עלויות נמוכות מדי בקליניקה, היא ניסיון. או אם נכניס את זה לתוך מסר כזה שאני שומעת, אין לי מספיק ניסיון, אני לא יכולה לגבות עלות עולמת למפגשים שלי. אז תנו לי רגע לשתף אתכם, במה אפשר לי לגבות יותר כסף עבור המפגשים שלי. כי מה בעצם יש למטפל שיש לו יותר ניסיון, על מטפל שיש לו פחות ניסיון? מה שמטפל מתחיל עושה ב4 מפגשים, אני עושה במפגש אחד. כי יש לי ניסיון. אז לכן הערך של המפגש שלי גבוה יותר, וכשהערך של המפגש שלי גבוה יותר, משלמים עליו יותר. אז הניסיון הוא חשוב, ואני ממש מסכימה שמטפל שיודע שיש לו ניסיון מועט, יתאים את העלות שהוא גובה, אם זה מייצר לו הלימה לתחושה של הערך שהוא נותן. בזמן שהוא לאט, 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 מבסס את תחושת הערך שלו. ופה יש לי קצת בעיה, כי אני רואה שמטפלים לא עושים את מה שאני אמליץ עליו, ותבדקו אם זה אתם. אני ראיתי מטפלים שאולי אין להם הרבה ניסיון, אולי יש להם קצת ניסיון, לא יודעת, גם הרבה וקצת זה מילים מאוד סובייקטיביות, מה זה הרבה? שנה, שנתיים, חצי שנה, לא יודעת, לא משנה. ראיתי מטפלים שמגדירים שאין להם הרבה ניסיון, אבל גם יש להם נשמה טיפולית, וגם יש להם ליווי צמוד. המטופלים שלהם, שהם מלווים אותם, הם יוצאים מכל מפגש עם המון ערך, הם עושים שינויים מאוד גדולים, הם שמחים מאוד על כל מפגש, אבל בגלל שלמטפל את זה אין מספיק פזר, אז הוא נתקע עם עלויות נמוכות. כלומר, אני בעד שאם אין לכם מספיק פזם, זה בסדר, תגבו עלויות יותר נמוכות, אבל תשימו לב לערך שאתם נותנים, ואם אתם עם פזם נמוך,
אבל אתם רואים שהערך גבוה, שהמטופלים שלכם שמחים, מאושרים, מתקדמים, מה זה משנה שאין לכם מספיק פזם? תרימו את הערך, תרימו את עלות המפגשים של הקליניקה, ואל תתקעו. הכי גרוע בעיניי שיכול לקרות, וזה קרה לי, זה להתרגל לתת את כל המקצוענות שלכם, ובאמת להיות מקצוענים. לא משנה אם יש לכם פזם, אין לכם פזם, לא משנה, אין ניסיון. לתת את כל המקצוענות שלכם בעלות נמוכה, ואז כשאתם רוצים להעלות את המחיר, אתם מרגישים שאתם צריכים לתת יותר. כבר נתתם יותר. עכשיו אתם צריכים לתת יותר בשביל לעדכן את המחיר. זה ממש ממש קשה. לי זה היה מאוד מאוד קשה. זה יצר לי תחושה שכל הערך שלי מסתכם בעלות הנמוכה שכבר גביתי. הייתי צריכה לעשות שם, מה זה קרצוף? אני הייתי שמחה לחסוק לכם את זה. אז נסכם שנייה את הנקודה הזאת. יש פזם, אין פזם, תסתכלו על הערך. אם אין פזם, והערך הוא ככה נחמד, סבבה, תישארו עם עלויות לא נמוכות, עלויות ביניים. אין פזם, יש ערך גבוה, תרימו את המחיר בלי קשר לפזם. ותיקחו ליווי. תיקחו ליווי, אני יכולה להגיד לכם שבליווי שלי, שאני מלווה מטפלים בסופרוויז'ן, קודם כל, אני הופכת מה זה הופכת? אני עוזרת להם להפוך את המפגשים שלהם לשווים הרבה הרבה יותר, בגלל שאני הולכת איתם בדרך, ואז יותר מהר הם מגיעים למקום הזה שהמפגשים שלהם שווים יותר, ואז הם יכולים לגבות עליהם יותר. אני חושבת שאחת העבודות המשמעותיות שאני עושה, היא להראות למטפלים את הערך האמיתי של מה שהם נותנים. כי ראיתי שרוב המטפלים שאני מלווה נותנים ערך מדהים, מעולה וגבוה, ופשוט לא יודעים את זה. יש להם איזו מחשבה בראש, שאפשר היה לעשות את זה יותר מהר, יותר טוב, יותר מדויק, יותר מחודד, לא יודעת, כל מיני כאלה, ולכן כל הזמן נראה להם שהערך שלהם הוא לא מספיק. ולכן הם גם יכולים להתעקע יותר מדי זמן, עם עלויות נמוכות מדי בקליניקה. וואו, יוצא לי פרק ארוך. אבל אני רוצה להגיד עוד דברים, אז פרק ארוך, מקסימום תקשיבו לזה בשתי פעימות. האמונה המקבילה הבאה שאני מכירה, זה המחירים בתחום גבוהים מדי, אני רוצה להיות הוגנת. אמרתי את זה. כמה זמן אני הייתי אומרת את הדבר הזה לעצמי. אני רוצה להיות הוגנת. אני אהיה מהמטפלים ההוגנים. היום אני צוחקת על זה, אבל אני מה זה מבינה את המסר הזה. אני רוצה להתחיל ולהגיד לכם שהוגנות לא אומר זול. עכשיו אני רוצה שתחשבו על כל הדרך שאתם הייתם צריכים לעבור עד עכשיו כדי להיות מטפלים. על הזמן, על האנרגיה, על הלימודים, על הכסף ששילמתם, על הלב, על הנשמה, על התהליכים הרגשיים שעברתם, על הבטן שמתהפכת. עברתם דרך רצינית מכל כך הרבה בחינות כדי להיות עם הידע שיש לכם היום. זה יהיה הוגן לגבות עלות נמוכה על השירות שלכם? אם אתם לא תראו את כל מה שעברתם ולא תעריכו את מה זה אומר להיות מטפל, המטופלים שלכם בוודאות לא יעריכו, ופה זה משהו שממש מתחיל מתוך המטפלים. זה לא הקהל שלנו אשם, שהעלות, שמפגשים של טיפולים רגשיים או טיפולים אלטרנטיביים, שאני לא סולת את המילה הזאת אבל נדבר על זה בפרק אחר, זה לא הקהל שלנו אשם שמשלמים עליהם פחות מאשר על רופא או עורך דין. זה אנחנו אשמים. לשבת במשך שעה, להקשיב למישהו, מבלי להקשיב לעצמי, לחשוב איך אני משלבת את הכלים שלי הכי טוב עבורו, להיות שם עם האנרגיה הנמוכה שלו, ולהכניס משאבים לתוך המפגש, ולחשוב על הבעיות שלו, ולשים לב לכל הפרטים, ולשמוע את כל הסיפורים, ולעבור על כל הדקויות, ולעבור דרך כל ההתנגדויות, ותוך כדי לטפל בשיפוטיות שלי, ולוודא שאני ריקה ולא מביאה את הזווית ואת מפת העולם שלי, וכל הדבר הזה שעושים בתוך מפגש, זה לא משהו שהוא בעל ערך, זה לא הוגן שמישהו ישלם ביד יפה, כדי שאנחנו נהיה האדם הזה שילווה אותו החוצה מהבעיה שלו? בטח שכן. ושוב, זה שמגדירים שזה לא מספיק שווה, זה מתחיל מאיתנו, מעולם המטפלים. נקודה הבאה, אני מתה עליה, משפט כזה וואלה, אני לא אמרתי אותו לעצמי, אבל אני שמעתי אותו מבחוץ. זה חזירי לגבות מחיר גבוה. אוינק, אוינק.
אז מכירים את המשפט הזה? מוכר לכם, עבר לידכם, נגע בכם? בואו נעשה לכם קצת סדר. קודם כל, חזיר זה חיה ממש חמודה וחכמה גם. אבל אם לסדר את הראש, חזיר היא חיה שאוכלת הכל, כי היא לא בררנית. ומי שגובה עלות איכותית עבור השירות שלו, הוא ממש לא אוכל הכל. הוא יודע שהוא לא לכולם, הוא יודע שהוא לא יעבוד עם כולם, אז אם כבר לגבות עלות איכותית, זה לא להיות חזיר. אבל עכשיו עוד משהו. חזיר אוכל הרבה, והוא אוכל כל מה שמגיע. אז בואו נשים את זה על השולחן. לא משנה כמה אתם גובים, נמוך, גבוה, לא חשוב, לא חשוב, זה לא משנה. אף פעם בקליניקה שלכם אל תעבדו לפי ביקוש. גם אם אתם גובים נמוך, וגם אם אתם גובים מחיר גבוה, אל תעבדו, תיתנו לכמות המפגשים שאתם עובדים להיות לפי ביקוש. תמיד תעבדו לפי מה שאתם רוצים לתת. איך עושים את זה? קודם כל מחליטים כמה מפגשים אני רוצה לעשות בשבוע, מתוך התייחסות למי שאני, ליכולת ההכלה שלי, לאיפה אני נשחקת, לבית שלי, לילדים שלי, לשעות הפנאי שלי, ללימודים שלי, לבעלי ולכל הדברים האחרים שיש לי בחיים. קודם כל אני מחליטה כמה אני רוצה לעבוד, ורק אז אני מציעה לאנשים לבוא אליי. גם אם יש לי רשימת המתנה של 700 אנשים, זה לא נכון לאכול יותר רק כי יש קהל. ולכן במקום הזה, זה הכי לא לעבוד כמו חזירים. זה שיש ביקוש, זה לא אומר שצריך לעבוד יותר. אז אם יש ביקוש ואתם כבר עמוסים, זה הזמן לעדכן מחיר. הכל חוץ מחזיר. בואו נעשה סדר. חזיר אוכל בלי סוף, מטפל שגובה סכום הולם, הוא עובד בשעות קבועות, ויש לו שעות עבודה קבועות, הוא לא עובד בלי סוף. חזיר לא מבדיל, מטפלים, בוחרים בקפידה, הם מי הם עובדים. חזיר צורך, אתם נותנים. אתם נותנים שירות, אתם מחזיקים תהליך, אתם נוכחים. די, בואו נפסיק עם העניין הזה של החזיר. דרך אגב, מטפלים שגובים סכום הולם את השירות שלהם, הם גם לא טווס. כי יש הבדל גדול בין לגבות תשלום ובין לנופף בסכומים שאתם גובים. ואני אומרת את זה כי אני גם ראיתי מטפלים שהם מנופפים בסכומים שהם גובים. פעם עבדתי באיזשהו מקום, במקביל למטפל שנופף בעלות שהוא גובה, הוא גבה 1,000 שקלים למפגש, והוא נופף בזה ניפופים כמו ביום העצמאות במנגל. לא אהבתי. אין לי בעיה שהוא גובה את העלות. יש לי בעיה שהוא מנופף. משהו בזה הופך את זה לקצת, לא יודעת, אני אחשוב מה זה עושה לי, זה עושה לי לא נעים. אז אנחנו גם לא חזירים, לא טווסים. אנחנו גם לא נחשים. כי כל מה שאנחנו גובים הוא תמיד בשקיפות מלאה. אנחנו גם לא עלוקות, כי אנחנו לא מכריחים אף אחד, לא נדבקים לאף אחד, הכל רק אנשים שמסכימים ורוצים. קיצר, הבנתם את הרעיון, אנחנו לא, אין, בוא נשאיר את עולם החי לעולם החי. יאללה, עוד נקודה. אף אחד לא משלם סכומים כאלה. וואלה, זה לא נכון, אין אף אחד שמשלם סכומים כמו שאני גובה לטיפולים. אולי אתם לא משלמים סכומים כאלה על טיפולים. מצד שני, אתם משלמים סכומים גבוהים על דברים שאין לכם, או שאתם מאוד רוצים. בגדול אני אגיד לכם איך זה יושב אצלי. אף אחד לא צריך להצטרך אותי. בגלל זה אני לא אמבולנס ולא בית חולים. אני לא רוצה להיות אמבולנס ובית חולים, כי אני לא רוצה שאנשים יצטרכו אותי לחיים שלהם. אבל אם מישהו רוצה שאני אשב איתו שעה, זו העלות שאני רוצה בתמורה. זה עושה לי שקט, זה עושה לי טוב, והכל. ואחרי כל מה שאמרתי עד עכשיו, אני רוצה להגיד לכם שכל האמונות והמחשבות שדיברתי עליהן עד עכשיו, אלה אמונות יחסית שטחיות. שמה שנמצא שם לרוב למטה, אלה אמונות שורש יותר מטרידות. שהכוכבת שלהם היא, מי אני שאגבה כזה סכום? אם עוברת לכם המחשבה הזאת, תעצרו שנייה ותענו עליה. זו לא שאלה לחיפוף. אתם חייבים לדעת מי אתם כשאתם נכנסים לקליניקה. אחד הדברים שאני עושה עם אנשים שאני מלווה אותם ופותחים קליניקה, זה לעשות אוטוביוגרפיה טיפולית, שמשלבת את מה שעברנו בחיים,
עם מה שלמדנו פורמלית, עם החוזקות שלנו והערכים שאנחנו מביאים לקליניקה, עם הייחודיות שלנו. אם לא עברתם את התהליך הזה, יהיה לכם מאוד קשה לקיים קליניקה, כי תכלס גם יהיה לכם מאוד קשה לשווק את הקליניקה. בגדול, אני אגיד לכם איך זה נראה בסוף העבודה על העניין הזה. אני אדם שהצטברו אצלו המון תובנות, יכולות, יש לי את החוזקות האלה והאלה והאלה, יש לי את הייחודיות הזאת והזאת והזאת, ומתוך כך אני יכולה לעבוד עם כל אלה עבור אחרים שאין להם אותם בפורמט כמו שיש אצלי. ככה זה נראה בשורה התחתונה, אבל כמובן שאתם צריכים למלא את כל התוכן. וכשאני יודעת להגיד, אני אדם שהצטברו אצלו המון תובנות, יכולות, חוזקות, ייחודיות, ומתוך כך אני יכולה לעבוד עם אנשים אחרים שאין להם אותם בפורמט כמו שיש אצלי, זה מה שמאפשר לי והופך אותי להיות מי שתחליט איזה סכום היא רוצה לגבות עבור השירות הנהדר שלה. האחרון, הטיפול שלי לא באמת שווה סכום גבוה יותר. נתחיל עם זה שמה שווה ולמי מחליט המטופל. פעם מורה שלי אמר לי שאני לא קהל היעד של עצמי, כי מה שאני יודעת ויכולה ובא לי בקלות, אה, אני לא צריכה לשלם עליו, אבל אנשים שהם קהל היעד שלי, הם אנשים שאין להם את מה שיש לי, ולכן זה שווה להם. אבל אם אתם חושבים שהטיפול שלכם לא שווה יותר, כי אתם לא מסתכלים טוב על התוצאות שאתם מייצרים עבור אנשים, או אולי אתם לא מייצרים תוצאות טובות, תעצרו, לכו, תטפלו בעניין הזה. אולי כדאי לכם לבוא למרינדה, אבל אל תישארו עם המחשבה הזאת, הטיפול שלי לא באמת שווה סכום גבוה יותר. זה לא משנה איזה סכום אתם גובים, כי מה בעצם אמרתם לי פה? הטיפול שלי שווה 150 שקלים, אבל הוא לא שווה 400? המלצות. אני אשים לכם פה למטה לינק עם סדרה של שאלות שיעזרו לכם לעשות קצת עבודה עם אמונות מגבילות בנושא של כסף. המלצה חמה שלי, אתם יודעים שאתם גובים עלויות נמוכות. יכול להיות שאתם אולי לא בעלויות נמוכות, אבל אתם יודעים שאתם צריכים כבר להרים את העלויות. קחו את השאלות שאני אשים לכם פה בלינק, קחו את זה, תעשו עם זה קצת עבודה, תעזרו לעצמכם, תקלו על עצמכם. לא חייבים כמוני כל פעם שאני התקנתי עלות שזה ייקח לי חודשים. אפשר גם לקצר את התהליך. ההמלצה השנייה שלי, תתעדו הצלחות. מה שמטופלים אומרים לכם, כותבים לכם, תשמרו, שימו, תפתחו תיקייה של תיעודי הצלחות, אבל בזמן התיעוד תקשרו את ההצלחה למה שאתם עשיתם כדי שזה יצליח. אני יודעת שיש לנו המטפלים כל מיני מסרים כאלה, כמו ההצלחה היא שלו, זה הוא עשה את הדברים, כל הדברים האלה, סבבה, זה נכון, אבל עדיין, הדברים התחילו להתקדם כשהמטופל הגיע אליכם. אם אתם לא תעצרו ותיקחו קרדיט על מה ששלכם, לא תצטבר אצלכם תחושת ערך ומשמעות כמו שצריך. אז תתעדו הצלחות, וכשאתם מתעדים אותם, באותה שורה תכתבו מה אני עשיתי, מה אני הבאתי, איך אני אפשרתי שיתקיים הדבר המוצלח הזה. לסיום שאלה, האם אני באמת מפסיקה להיות אדם צנוע, פשוט וערכי, רק כי אני גובה תשלום שמכבד אותי ואת הקליניקה שלי? תמחור נכון, זה לא רק עניין עסקי, זה עניין של כבוד עצמי, מקצועי. כשאתם מעריכים את עצמכם נכון, אתם למעשה מכבדים את המקצוע שלכם, את המטופלים שלכם. יש פה באמת המון המון עומקים, אני מקווה שהפרק הזה תרם לכם, אני מקווה שנשארתם עד הסוף. מעניין אם פרק ארוך, זה פרק שיש בו יותר ערך, פחות ערך. וואלה, אם יש לכם מה להגיד, תכתבו לי בנושא. אם יש לכם שאלות, תכתבו לי. אם הפרק הזה תרם לכם, אולי הוא גם יתרום לחברים שלכם, תעזרו לי להגיע לעוד אנשים, אני מאוד אשמח. גם בנושא הזה, אני מטפלת בכיתת המטפלים, אז אולי הגיע הזמן שלכם להצטרף. אני רוצה להגיד לכם תודה שהייתם איתי בפרק הזה ובכלל עד עכשיו,
ושאני ממש מקווה שכשהפרק הזה ישתחרר, כל החטופים וכל החיילים יקהיו כבר בבית מזמן.